שמי, יחד ולא ליסריקה, על הארץ. ערך עד ישוע גדול ארוך דבריו שמעת, בתור האש, ותחת קיעם את אבותיך, ומחפש ארוח הרב, ויוציא עכה בפניו בכחול גדול ממצרים, והוריש גויים גדולים ועצומים ממך מפניך, להביא עכה, לתת לך את הצער, לתת לך את הצער, נחלק היום הזה, ידעת יובה שבות על ילביך, כי אדוני היו האלוהים, ושם הממעל, על הארץ מתחת אל עוד, ושמעת את חוקיו ומצוותיו, שאנוכי מצווך היום, אשר ייטב לך ולבניך אחריך, ולמה דרך ימים על האדמה, אשר אדוני אלוהיך נותן לך כל הימים. ברוך אתה אדוני אלוהיך, ראש הממשלה, זאת אומרת, והרי עול האדם דובר ברוך אתה אדוני, נותן התורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנימין טובי הצד ובנימין אמרים באמת. ברוך אתה אדוני בוחר בתורה מושב טוב ישראל עמו באמת הצדק הסוף אסיפם הוא אדוני אין ערבים בגפן ותן לבתנה יעלה נבל ותן להם נעבירו הזמן אנו יושבים לאספו ונבוא, אגב, נצא מפשר, כי אדוני אלוהינו נדוענו, וישקנו מראש, כי חטאנו לאדוני, כבד לשלום אין טוב, ומרפא והנה ואתה. מידה נשמע, נחרה תסוסה, מכל מצלות אביריו, רעשה כל הארץ, ויבואו, ויאכלו עצמו העיר, ויושבי בם, כי הנני משלח בכם. אנשים צבעונים אשר להם לחש, ושכחו אתכם, ברום אדוני, אבלי הגעתי עלי הגון, עלי לי בדווי, הנה כל שבחתם מי, ארץ מחכים אדוני מציון, אם אתן בא מדוע, חזו לי בשביהם, אבלי נחה. עבר קציר כאן הקיץ, ואנחנו לא שענו, אשר בדמי הושברתי, ידעתי שמע, איזה קטני, עצו אל בגלעד, עם רופל שם. כי מדוע לא אתה בגמת עמי, מי יתן ראשי מים ואני מבוא דיבה. ויבכה יומה ולילה, תלב את עמי, יתן למדבר. ולא נוחי ועזו את עמי, ונחם מדם, כי כולם מנעפים, חצרת בוגדים. ותכו ישון אף, קשתם שקר. לא לאמונה גברו בארץ, כי מרע אל רע יצאו. אותי לא ידעו נאומה דוני, איש מרעהו שמרו. הכל על הפתעו, כי כל החקוב יעקב, כל הרחים יעלו. איש מרעהו יעתלו, באמת ידברו. נמדו לשונם, דבר שגע ונלאו. שתראה בתור רימה, ומרמה, מהנות, אחותי נאומה דוני. לכן, כה אמר אדוני הצבאות, ניצו במחנתים, איך עשה מפני בת עמים, חץ השחרות, לשונה מרמת לבר, לפי אפשר לתראהו לדבר, ובקרבו ישים אור בו, על אלו, כל פעם נאומה דוני, בגבול כשר לזה, ותתנקם נפשי, על הערים, עשה, יחי בני, ואני עוד נדבר כינה, כי נצטו בני עד, בבני איש עובר, ולא שם לא כל מקנה, לא שם על בן בהמה, אני הוא הלכו, נתתי את ירושלים, לגלים מעונתנים, את הרי יהודה, את אל שמרם, בלי יושב, מי האיש שחם, מי אבן את זאת, מה שדיבר פי אדוני, אינה מגידה, על מה אבד הארץ, מסתרגם את בבלי עובר, ואומר אדוני, על עוזמה בתורתי, אשר נתתי לבנה, לא שם ריקולים, אני אומר, הוא בא, וילכו, חשבו ליבם, היה בערים אשר לבידו רב אותם, לכן, כה אמר, דבר צבאות אלוהי ישראל, הנה לי מה אכילם, למה זה לענה,
נשקיטים ממנו ראש, מביץ אותי בגויים, שאלו הגאו והם מה באותם, שלחתי עליהם את החרב, עד קלותי אותם, כה אמר מעצמו דלבון, קודם כל הוא טוענה, אחרות שלחו בטבעונה, ודמאנה, תיסנה עלינו מי, תרדה עלינו דמעה, ומזינו מים, כי קונאי, שמע צורך שודדו, ראש תומר אותך, זמנו אל ארץ, ישלחו בשקלות אלינו, כי שמען לאנשים, דבר אדומה, אני גם זוכר דבר פיר, ולמד לה בנותכי נאי, ישאר אותה קינה, כי על המוות, בעלוננו, בעלותנו, לכן עוד מחוץ, מחורים מחובות, דבר, כל יום אדומה נופלות, ולאבינן נתה אדם, כדורמי הפני השדה, וכעמי, הרי קוצר ואין מאסף, כל אדומה, אתה נחל גם חומתו, וכאלה לגיבור כמותו, אתה נראה שיר מהראשו, כי אם בזאת, תלם תלם, אסכם את דעותי, כי אני אדומה, יעושי חסד, פתקה בארץ, כמלח וסים, נאום אדומה, בוא עלינו, אדומה לצבות שבו בישראל, ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם, שיבואים את זה כבוד עוד שנאמר מהם עושה ומקיים לכל דבר רע, אמת וסדק, מה אדוני אלוהים מדבריך, ודבר עד וכחו לו שורקם, מלך נאמן ואתה, ברוך אתה אדוני, אל נאמר כבוד דבר רע, חיים עצמם בתחיינו, ובדיד הושיע במירה בימינו, ברוך אתה אדוני, שמח זוהי בניה, ואין מהם גם אבי עבדך, ובדים שיחם להירו, כליבנו, אני לא שעזם ללחות החיים כבודו, ובשם ושם גם שעור יחמדו, הולך לבית, ברוך אתה אדוני, מגן דוד, תדע נתקדש מרבה, אמר הבוטר, אני בוטר עצמם, כולי לקרם משיחי, אמן, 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 אמן,